כתובות, דף למתת, מתחילים בעזרת השם, דף למתחת עמוד ב', שש שורות מלמטה, במילים אמר אביי. מסופר במסכת חולין דף קוף למתת, חמש שאלות שאלו בני המקום שנקרא פפוניה את רב מתנה. אחת השאלות, איכן מרומז בתורה, לפני שמשה רבינו נולד, שהוא עתיד להיוולד. אמר להם רב מתנה, שימו לב פסוק בסוף פרשת בראשית, הפרשה הראשונה שבתורה, כבר שם זה מרומז. כמו שאומר הפסוק, בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. מי הוא אותו בשגם? זה רמז על משה. בשגם בגימטריה 345. כמניין משה. והיו ימיו 120 שנה, כמו שידוע שמשה רבנו גם כן ימיו היו 120 שנה. הגאון בעל הצופנת פענח כותב שם על הפסוק את המילים הבאות: עיקר הבריאה ומשה רבנו. אולי בזה הוא רוצה לבאר למה שאלו בדיוק על משה רבנו, היכן מרומז בתורה שהוא עתיד לבוא, כי הוא הרי עיקר הבריאה. והוא לא חי יותר מ-120 שנה. ולכן, על כן, אז נעלם מן העולם. בסדר. כי כתוב על משה רבנו, בשגם ובשר, ויהיו ימיו 120 שנה, לכן, מכיוון שמרומז עליו שהוא יחיה 120 שנה, לכן אז הוא נעלם מן העולם. ואז הוא מוסיף עוד ארבע מילים, שכדי להבין אותם, צריך קודם כל ללמוד את דברי אביי, את דבריו של רבא, בגמרא שלפנינו. הוא כותב את המילים האלה. כי אין בגרות בקבר. מה העניין זה לזה? ואז הוא מוסיף, ושוב, הנה התורה נצחית ועומדת. לכאורה דברים פלאיים. אומרים שאחד מגדולי דורו של בעל הצופנת פענח פעם אמר לו, כבוד הרב, השם של הרב זה הגאון הרב יוסף רזין, ושמו של הספר שהוא חיבר זה צופנת פענח. יוסף רזין, בארמית, זה הכוונה, מוסיף סודות. צופנת פענח זה הכוונה שמפענח את הצפנים, את הסודות. כבוד הרב, היה מתאים יותר לקרוא לשם של הספר שהרב חיבר את שמו של המחבר, כי הספר מוסיף סודות, יוסף רזין. צופנת פענח זה מפענח את הצפונות. אדרבה, אנחנו מתקשים מאוד להבין את דבריו המאוד מאוד נסתרים של הרב, וזה גם כן דבר שצריך להבין אותו. ואנחנו צריכים להבין מה הכוונה בגרות בקבר, מה הרעיון של זה. הגמרא כאן מביאה את האמרה של אביי שאומר, התורה אומרת שהמאנס נערה בתולה חייב לשלם לאבי הנערה 50 שקלים. נשאלת השאלה, בא עליה אותו רשע, ולפני שהאבא הספיק לתבוע את הרשע בדין, הנערה מתה. לפי דעתו של אביי, המאנס פטור מקנס. למה? דורש את זה מהפסוק שנאמר, ונתן לאבי הנערה, היא צריכה להיות נערה בזמן החיוב שהרשע מתחייב לשלם לאבא. נערה זה הכוונה שהיא בחיים, ולא לאבי מתה. אז זאת אומרת פשוט לאביי שפוקע חיוב הקנס ברגע שהנערה מתה. מילתא דפשיטא לאביי, הדין הזה שהיה פשוט לאביי, מבעלי לרבא. רבא, בלשון השני בספק של רבא, כמו שרשי כאן מדייק, שהגמרא מביאה את זה בהמשך, בדף למתת, את הלשון של מר ברבשי, איך שהוא ביאר את הספק של רבא, רבא מסתפק בדין הזה של אביי, האם ברגע שהיא מתה, הקנס פוקע. אבל הגמרא פה מביאה ספק של רבא,
שלפי הספק הזה, רבא לא מסתפק בדין של אביי, אלא ברור לרבא שהכנס נשאר קיים גם אם היא מתה. רק השאלה אם היא מקבל את הכנס הזה, יורשיה או אביה? דבאי רבא, נערה שנאנסה ומתה ואחר כך הגיע הזמן שאם היא הייתה בחיים, היא הייתה עכשיו כבר בוגרת. כי הרי ישנם שלושה שלבים בשביל להיות בוגרת. שלב ראשון, קטנה, מאז שהיא נולדה היא קטנה, לאחר מכן בגיל 12 ויום אחד, אם היא מביאה סימני בגרות, מני נערות, היא נהיית נערה, ואז שישה חודשים לאחר מכן, עד גיל 12 וחצי היא נערה, בגיל 12 וחצי היא הופכת להיות בוגרת. אם הגיע הזמן שאם היא הייתה בחיים, היא הייתה עכשיו 12 וחצי, האם יש דין בבגרות בקבר? או אין בגר בקבר. על הצד שיש בגרות בקבר, נמצא אם כן, שברגע שהגיע הזמן הבגרות שלה, הרי אם היא הייתה בחיים, והייתה נהיית בוגרת בגיל 12 וחצי, ואבא לא היה מספיק עד אז לתבוע בדין, את אותו רשע, המאנס, אז כבר הכנס היה עובר אליה, לבוגרת עצמה. השאלה היא, אם היא בעצמה מתה, לא הספיקה להיות בוגרת, השאלה היא אם אנחנו חושבים לה כשהיא כבר לא בחיים, כאילו היא בחיים והיא כבר הופכת להיות בוגרת, ואז הכנס שייך ליורשים שלה. תכף גמרא תדון איך יכול להיות שיש לה יורשים, בקושי בת 12 וחצי, בדרך כלל ליורשים שלה זה אבא שלה. אבל על כל פנים, זאת השאלה. האם יש בגר בקבר? האם זה נקרא שהיא כבר בוגרת למרות שהיא בקבר, ולכן הכנס עובר ליורשים שלה ודיבנה הווה, אבי, על הצד שיכול להיות לבן, אמור להיות לבנה, הכנס. או דילמה, מצד שני אפשר לומר, אין בגרות בקבר. זאת אומרת, ברגע שנפטרה, היא נשארת באותו מצב שהיא הייתה כשהיא נפטרה. ואם כן, היא נשארה נערה. ומכיוון שהיא נערה, אז לעולם, מתי שאבא ילך ויעמיד בדין את אותו רשע, והוא ישלם, דאבו אבי. הכנס הזה ילך לאביה. כמו כל נערה, שהכנס הולך לאביה נערה. ההגדרה של אין בגרות בקבר, מגדיר אותה, בעל הצופנת פענח בעצמו, כדי לבאר את הגמרא שלנו, הוא מביא את זה בדרך אגב, בגיליון שהוא בעצמו רשם בכתב ידו על הגמרא שלו מסכת מכות דף זין, הצליחו בזמן השואה האיומה לשלוח את הכתב יד הזה לארצות הברית ושם הדפיסו את זה. ובגיליון כותב הצופנת פענח ביאור מה הכוונה אין בגר בקבר. זאת אומרת, הוא כותב כך המילים הבאות, הרי צריך הרגע של בגרות. כדי שהיא תהיה בוגרת, צריך את הרגע של בגרות, כשהיא נהיית בת 12 וחצי. וזה לא שייך בקבר כלל. זאת אומרת, בגרות זה דבר שצריך לבוא. זה לא הדבר שקורה מעצמו. ככה לכאורה נראה מדבריו. לפי זה, מבוארים דבריו של הצופנת פענח, שהוא אומר על משה רבנו שמכיוון שאין בגרות בקבר, אז התורה נצחית ועומדת. וכמו שמבאר והבין את דבריו הגאון הרב משה שלמה כשר, והוא כותב את זה בהקדמה לספר צופנת פענח על התורה, הוא מסביר את המהלך של הצופנת פענח באופן הזה. כשאומרים אין בגרות בקבר, זה אומר שהבן אדם תמיד נשאר עם השנים שלו. הזמן לא מתווסף אחרי שהוא עוזב את העולם. ברגע שבן אדם עוזב את העולם הזה, הוא מסיים עם המושג של זמן. אין יותר התקדמות של הזמן. והמצב כפי שהיה בזמן שהוא מת, נשאר נצחי בלי שינוי.
ולכן, מכיוון שכשמשה רבנו נפטר בין 120 שנה, הוא תמיד נשאר עם ה-120 שנה האלה. ואותו דבר, התורה נצחית ועומדת. למה? כי הרי התורה ניתנה על ידו וקרויה על שמו. אז כמו שה-120 שנה של משה רבנו, זה הרי שנות אדם. שנות אדם זה 120 שנה, ומשה רבנו חי את השנים האלה. ימיו של אדם זה 120 שנה, והוא חי את כל ה-120 שנה האלה. וזה נשאר נצחי בלי שום שינוי. זאת אומרת, הרי כשאדם עוזב את העולם, המצב שלו, השנים שלו נשארים נצחיים. ככה גם התורה נצחית ועומדת. כי הרי היא קרויה על שמו של משה רבינו, גם היא נשארה בלי שינויים ונשארה נצחית. יש כאן עומק מאוד גדול כמובן, אנחנו רק הבאנו את קצה היריעה, שמכיוון שהצופנת פענח נוקט לגבי מה שהפסוק אומר על משה רבינו, בשגם ובשר והיו ימיו 120 שנה שאין בגרות בקבר, זאת אומרת שהוא נשאר עם חייו כמות שהם, הם אלה שנשארו, אין שום שינוי, אין התקדמות של זמן, ככה גם התורה נשארה כמות שהיא. הנה התורה נצחית ועומדת, כלשונו של הצופנת פענח. הצופנת פענח בעצמו מבאר במהלך הזה את כל הדעות כאן, דעתו של רבה בשני הצדדים, דעת הבאיה, והספק שמסתפק מר ברבשי, שהוא מביא הסבר נוסף בספק של רבה. הצופנת פענח מביא בהרחבה את כל הסוגיה בעומק גדול מאוד, אבל אנחנו יצאנו ידי חובה במקצת מהיריעה, מה שמבאר הצופנת פענח בעניין הזה. רק יש כאן שאלה גדולה בגמרא עצמה. יש ספק שרבה מסתפק, מי יקבל את הכנס? האם היורשים שלה או אביה? איזה יורשים יש לה? יש לה בן? הרי אחרי הבן שלה, אביה יורש אותה. אז אם אין לה בן, אז בכל אופן האבא זה שאמור לקבל את הכנס. זאת אומרת, אם לא האבא, אלא היורשים, זה אומר הבנים שלה. ומי מאברה? וכי ייתכן קטנה עד גיל 12, או נערה עד גיל 12 וחצי, שיכולה להתעבר ועוד להוליד? ועתני רב ביבי, הוא שנה לפני קמי דרב נחמן, שלוש נשים התירו להם שיהיו משמשות במוח. רש"י כותב, דף למד זין, עמוד א', שנותנות מוח לאחר בעילה ושואבות הזרע, שלא יתעברו. וכאן הוא מוסיף, שלא חוששים בזה, מותר להם לשמש במוח ואינן כמשחיתות זרע. איזה שלוש נשים? ואילו הן? קטנה עד גיל 12 ויום אחד, ומעוברת, שכבר מעוברת, ומניקה, שיש בהם סכנה. מה הסכנה אם קטנה תתעבר? שמה תתעבר ותמות. קטנה לא יכולה לחיות בצורה כזו. הסכנה במעוברת, שמה היא תתעבר פעם נוספת, ועל ידי זה תעשה את צורת עוברה הראשון כמו דג שנקרא סנדל על ידי שהוא יתמאך מהעובר השני. מניקה מה הסכנה? שמא כשתתעבר החלב יתקלקל והבן לא ירצה לאכול שום דבר חוץ מזה ונמצא תגמול את בנה ויכול למות. טוב, הראשונה זה קטנה. ואיזו היא קטנה שהתירו לה שאסור לה להתעבר? מבת 11 שנה ויום אחד, עד שהיא בת 12 שנה ויום אחד, ואז היא מביאה שתי שערות. פחות מכאן, לפני גיל 11 שנים ויום אחד, אין חשש שהיא תתעבר. כי היא לא תתעבר. ויתר על כן, כשהיא כבר יותר מ-12 ויום אחד, גם אם היא תתעבר היא לא תמות, לכן משמשת כדרכה והולכת. ואסור מוח. דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, אחת זו שהיא פחותה מ-11 שנים ויום אחד, ואחת זו שהיא בן
11 שנה לבין 12, וכמובן גם אחת זו שהיא מ-12 והלאה, משמשת כדרכה והולכת, אסור להשמש במוח, ומשמיים ירחמו שלא תבוא לידי סכנה, משום שנאמר שומר פתאים השם. על כל פנים, קטנה לא יכולה להתעבר ולהוליד, כי אם היא תתעבר היא תמות, אז איך יכול להיות שנערה תלד? חי תימה, אולי תאמר, דייברת שהיא נערה, אולי מדובר שהתעברה בגיל 12, ויום אחד. והולידה כשהיא עדיין נערה, לפני שהיא בת 12 וחצי, תוך פחות מ-6 חודשים. שואלת הגמרא, או בשיטה ירחי מיקה ילדה, וכי יכול להיות ב-6 חודשים, שזה כל ימי הנערות שלה, עיבור של 6 חודשים, הרי עיבור חייב להיות לפחות 6 חודשים ויומיים, כמו שמובא במסכת נידד אפלמת ח' עמוד ב', תקופות הימים, תקופה זה 3 חודשים, תקופות זה 2 תקופות, 6 חודשים, ימים, לפחות 2 ימים, בקיצור, 6 חודשים ועוד יומיים, אבל תוך פחות מ-6 חודשים אין דבר כזה שהיא תלד. ואמר שמואל, אין בין נערות לבגרות אלא 6 חודשים ולא יותר. וכי תאם, האם תרצה לומר ששמואל מתכוון בציר ודלקה, אין בנערות לבגרות פחות מ-6 חודשים, מה תפי איקה, אולי יש יותר מ-6 חודשים, יכול להיות שהיא תהיה בוגרת יותר מ-6 חודשים, זה לא נכון. האלה כאמר שאין בנערות לבגרות אלא 6 חודשים, לא יותר. גם. אלה, אחי כמי בעלי, ככה הספק של רבה. כשהיא מתה בנערותה, ואם היא הייתה ממשיכה לחיות, היא הייתה עכשיו צריכה להיות בוגרת. האם יש דין של בגר בקבר? האם היא נחשבת בוגרת אפילו שהיא בקבר ויוצאת מרשות אביה? ואז, לא שהבן שלה יקבל, אין דבר כזה שיהיה לבן, אלא הוא פקע כוח האב, ואז המאנס יהיה פטור מלשלם. עוד דילמה מצד שני אפשר לומר, אין בגרות בקבר, ואם כן לא פקע זכותו של האב, והיא נשארת נערה, כי היא לא גדלה. זאת אומרת, היא לא הופכת להיות בוגרת, הזמן לא מתקדם אחרי שהיא עזבה את העולם. אז אם כן, זה הספק של רבה. מר ברבה השי, באלה האחי, הוא מביא את הספק של רבה באופן הזה, שלפי זה בעצם הוא מסתפק במה שהבעיה היה פשוט לו. שהבעיה היה פשוט לו, שברגע שהנערה מתה, פקע כל החיוב של הכנס. רבה מסתפק בזה. האם מיטה עושה דין של בגרות? וכיוון שאם היא הייתה עכשיו בוגרת והייתה בחיים, היא הייתה זאת שמקבלת את הכנס, ולכן אביה לא מקבל את זה? או אין מיטה עושה בגרות? ואם כן, האבא כן יקבל. וזה בעצם דבר שהיה פשוט לאבא, יש האבא לא מקבל, וכאן רבה מסתפק בזה. תיקו, השאלה תשאר לעמוד. באי מיני רבה שאל שאלה מהבאי. אם הוא בא עליה באונס ונתארסה אחר כך, מה הוא? האם הכנס עדיין להביאה, או שברגע שהתארסה למישהו אחר, הכנס עכשיו שייך אליה? אמר לי, אז הבאי השיב, ודאי שהכנס להביאה, מי כתיב, וכי התורה אומרת, נתן להביאה נערה בתנאי אשר לא ארוסה, לא חילקו אם היא התארסה למישהו אחר או לא, בכל מקרה, נותנים להביאה נערה. אז רבה שאל אותו בחזרה או לתעמיך, שמזה שלא חילקו בפסוק בשעת הנתינה, הדתניה, אם הוא בא אליה באונס והיא ניסית, אז הכנס הוא כבר לא להביאה אלא לעצמה, היא יצאה מרשות אביה. נשאלת השאלה למה? למה באמת זה לעצמה? מי כתיב ונתן להביאה נערה שלא נשואה? אפילו שזה לא כתוב, בכל זאת זה ההלכה, שברגע שהיא נשואה יוצאת מרשות אביה ולכן גם הכנס מגיע אליה. אז אם כן, אולי גם לעניין הרוסה נאמר שיצא מרשות אביה, והכנס יבוא לרשותה. דוחי הבאי זה לא דומה. אך יאשת וכי אתה מדמה בין הדברים, הטעם כשהיא כבר נשואה, זה נחשב כמו שהיא בוגרת. הואילו בגרות מוציאה אותה מרשות האב, לכל עניין היא כבר לא נשאת ברשות אביה. ונישואין גם מוציאים אותה מרשות האב, שהוא כבר לא מפר יותר את נדריה. התורה אומרת שבת שנודרת נדר, אביה שמע את הנדר, ביום שהוא שמע הוא יכול להפר לה את הנדר. אבל זה רק כל זמן שהיא, עד שהיא נערה, וכל זמן שהיא לא נשואה למישהו. אבל ברגע שהיא נשואה למישהו אחר, גם אם היא עדיין נערה, כבר אביה לא מפר את נדריה. אז אם היא יוצאת מרשותו,
אז אם כן נלמד, מה בגרות, אם הוא בא אליה כשהיא נערה ובגרה, הרי כתוב מפורש הכנס לעצמה ולא להביאה, אף לעניין נישואין, גם נאמר שאם בא אליה וניסית, הכנס יהיה לעצמה. אלא האירוסין, אי אפשר ללמוד אותם מבגרות. למה? כמפקי מרשותה דאב לגמרי, וכי כשהיא מאורסת רק קיבלה קידושין ממישהו, כבר לגמרי יצא מרשות אביה, בוודאי שלא. התנן, המשנה הרי אומרת, נערה מאורסה, שקיבלה קידושין מבעל, אז היא לא לגמרי יצא מרשות אביה, אלא כשהיא נדרה נדר, מי מפר לה את הנדר? אביה ובעלה ביחד מפרים לה את נדריה. ואם כן, היא לא דומה לבוגרת, כי בוגרת, האב לא מפר בכלל את הנדרים שלה. אומרת המשנה, המפתה נערה בתולה, והיא הסכימה, נותן שלושה דברים, משלם שלושה סוגי תשלומים, והאונס נגד רצונה משלם תשלום נוסף, ארבעה. איזה שלושה תשלומים המפתה נותן? תשלום ראשון, בושת. כמו אדם שבייש את חברו. הוא נותן את זה לאביה. הדבר השני, הוא פגם שהוא הפחית את הערך שלה. הדבר השלישי, הוא כנס, מה שהתורה כותבת, 50 שקלים. מה התשלום הרביעי שמוסיף עליו האונס? שנותן את הצער גם כן. מה ההבדל בין אונס לבין מפתה? האונס נותן גם את הצער, והמפתה אינו נותן את הצער. זה הבדל אחד. הבדל שני, האונס נותן את הכנס מיד. גם אם הם מחליטים שמתחתנים, הוא חייב לשלם. והמפתה, רק אם הוא מחליט שהוא לא מתחתן איתה, לכשיוציא. הבדל שלישי, התורה כותבת שאם הנוסה או אביה מעוניינים להיות שאותו מאנס יהיה נשוי לה, אז הוא חייב להיות נשוי לה. הוא לא יכול לשלח אותה. גם אם היא מוקת שכין, גם אם יש בה את כל המומים, לא משנה. האונס שותה בעציצו. כותב רשי, בכלי שבחר לו לשתות בו. כלומר, על כורחו יישאנה, כי דכתיב לא יוכל שלך. והמפתה, אם רצה להוציא מוציא, ודאי שהוא לא חייב לשאת אותה. כיצד שותה בעציצו, מתי הוא חייב לשאת אותה, את האנוסתו? אפילו היא חיגרת, צולעת, אפילו היא סומה, עיוורת, ואפילו היא מוקת שכין. אבל אם נמצא בה דבר ערווה שניתה תחתיו, והיא עכשיו אסורה לו כי היא קיבלה ממנו קידושין, ואז אחרי שהייתה אשתי שהיא זינתה עם מישהו אחר, אז היא אסורה עליו, אפילו על המאנס, או שסתם היא פסולה לבוא בקהל, אינה ראויה לבוא בישראל, למשל שהיא ממזרת, שההורים שלה, שהיא נולדה להורים שאסורים זה לזה וחייבי קריטות, שלא תופסים בהם קידושין, אז גם אם הוא מאנס, אינו רשאי לקיימה, שנאמר ולא תהיה לאישה אותה הנוסעה, משמע דווקא אם היא אישה ראויה לו. שואלת הגמרא, מאנס משלם צער. צער דמי, על איזה צער הוא חייב? תוספות מיד שואלים, קשה לרי, דמה השאלה, מה קמי בא אליי? וכי לא ידע השס שיש צער גדול לבטולה בביאה ראשונה, וכמה קטנות חולות מזה? בסוף הוא מביא ונראה לרי, דצער בעילה משום תאוות השמי שאינו בא בשעת השמי שלה אחר כך. וכל צער החבלה דמחייב, היינו אותו צער הבא לו בשעת החבלה. אבל מה שבא לו אחר כך, מפטר, דגרמה באלמה הוא. אילכך, לכן הוא שואל צער דמי, כי הצער שכולם מכירים זה דבר שבא אחר כך, לא באותו זמן ממש עצמו. מבארת הגמרא מה בכל זאת הצער שחייבים לשלם, על איזה סוג צער? אמר רבו עד שמואל, צער שחוותה על גבי הקרקע בזמן האונס. מתקיף לה רבי זרע, אלא מעתיים הוא לא חוות אותה על גבי הקרקע, אלא חוותה על גבי בגדי שיראין של משי. אחי נמי דפטור לשלם צער, וכי תאמה אחי נמי אם תרצה לומר שבאמת באופן כזה הוא יהיה פטור לשלם צער, והתניה ברייתא מפורשת, רבי שמעון בן יהודה חולק על התניה של המשנה שלנו ואומר, משום רבי שמעון, אונס אינו משלם את הצער, מפני
שסופה להצטער בצער הזה תחת בעלה. אמרו לו חכמים לרבי שמעון, נכון, באמת סופה, אבל אינו דומה כשמאנס היא ניבלת לו באונס לבעלה שאז היא ניבלת ברצון. משמע שאותו צער גם עתיד להיות תחת בעלה. לא ייתכן שהוא יחבוט אותה על גבי הקרקע, אז ודאי שלא זה הצער שחכמים אומרים שהמאנס צריך לשלם. אלא אמר רב נחמן, אמר בשם רבה ברבוע, הצער שהוא חייב לשלם זה של פיסוק הרגליים. וכן הוא אומר, דרך גנות, אומר הנביא, ותפסקי את רגלייך לכל עובר, מבאר הריטב"א, כי מרוב זנותה לא הייתה חוששת לצער והייתה מפסקת רגליה לכל עובר. משמע שיש בזה איזשהו צער, רק הם לא חוששים לזה. שואלת הגמרא, אחי, אם זה הצער, גם למפותה נמי יש את הצער הזה, למה לא משלמים לצער? אמר רב נחמן, אמר בשם רב ברבר רבועה, משל דמפותה למה הדבר דומה? לאדם שאמר לחברו, קרא את השיריין שלי ותיפטר, קרא את הבגידי משי ותהיה פטור, מכיוון שהוא מוותר על החיוב, אז לא צריך לשלם לו. שואלת הגמרא, הרי הצער שלה, לא היא מקבלת את השכר של זה, את התשלום של זה, וזה לא דומה לקרא שיריין שלי, כי הרי הזכות של הצער שלה דאבו ענינו. כותב רש"י, דא כל שבח נעורים לומדים בדף מ"ו עמוד ב' שמשלמים לאביה, אז איך היא יכולה למחול על חשבון אביה? אלא אמר רב נחמן, אמר בשם רבא ברבוע, הסיבה שלא צריך לשלם צער במפותה, פיקחות שבהן שבנשים אומרות, מפותה אין לה צער. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת? אין, בוודאי שיש, והכחזינן דאית לה. אנחנו רואים שיש. אומרת הגמרא, אמר אביי, אמרה לי אם, האמא האומנת שגידלה אותו, אמרה לו, שהצער הוא מועט כמו מיה חמימה על רישי דקרחה, כמו מים חמים על ראש קרח. רבא אמר, אמרה לי בת רב חיסדה, אשתו, שהצער הוא כי ריבדה דחוסילתה, כמו המחת שמקיזים דם, כמו שעושים בדיקה דם, מוצאים דם, כזה צער. רב פאפה אמר, אמרה לי בת אבא סורה, אשתו, שהייתה בת אבא סורה, שהצער הוא כמו לחם קשה שגורר תחך, כי נהמה הקושה בחינכי. במשנה למדנו הבדל בין אונס לבין מפתה, שהאונס נותן את הכנס של 50 שקלים מיד, והמפתה אלה כשיוציא וכולי. אנחנו כבר ביאנו שזה הכוונה כשהוא יחליט לא להתחתן איתה, אבל הגמרא שואלת, מה פרוש לכשיוציא? וכי אשתו היא שהוא צריך לגרש אותה ואז לשלם? אמר הבעיה, אימא, תאמר שכוונה של המשנה שהוא משלם את הכנס לכשלא יקנוס, שהוא יחליט שהוא לא רוצה להתחתן איתה, אז הוא ייתן את הכנס. תעניין עמי אחי, באמת כך כתוב הברייתא, אף על פי שאמרו, המפתה נותן לכשלא יקנוס, אבל אם הוא מתחתן איתה הוא פטור מלשלם את הכנס, בכל זאת את הבושת ואת הנזק, הפגם הוא נותן מיד גם הוא מתחתן איתה. ואחד האונס ואחד המפתה יש להם דין אחד, שאם הוא רוצה להתחתן איתה, בין היא ובין אביה יכולים לעכב ולהתעקש שהוא לא יתחתן איתה. שואלת הגמרא, בשלמה במפותה כתיב, אם האין ימאן אביה לתיתה לא, אז ישלם כנס, כסף ישקול כמו הרבתולות. משמע שהאבא יכול לעכב. ואין לי אלא שאביה יכול לעכב, היא עצמה מניין שיכולה לעכב, תלמוד לומר, אם מאן ימאן, משמע מכל מקום שגם היא יכולה לעכב. אלא, במאנס, אונס, מניין נלמד שגם היא וגם אביה יכולים לעכב. בשלמה היא יכולה לעכב דכתיב ולא תהיה לאישה, משמע מלשון שהיא תהיה מעצמה, מדעתה. אלא, אביה מניין שגם הוא יכול לעכב אם הוא לא מעוניין שהוא יתחתן איתה. אמר הבעיה, מסתבר שהוא יכול לעכב, כדי שלא יהיה המאנס, חוטא, נזכר בחטא. רבא אמר, הוא יכול לעכב מקל וחומר או ממפתה. ומה מפתה? שהחטא שלו יותר קל, שלא עבר אלא על דעת אביה בלבד, אבל היא הרי הסכימה. בכל זאת, בין היא, אותה נערה, ובין אביה יכולים לעכב, אז המאנס, אונס שהחטא שלו הרבה יותר חמור, שעבר גם על דעת אביה וגם על דעת עצמה, לא כל שכן שאביה יכול לעכב שלא יתחתן איתה. למה רבא שלמד את זה מהקל וחומר לא אמר כמו דעתו של אביי כדי שלא יהיה החוטא נזכר, לכן האבא גם יכול לעכב? התשובה, כיוון שהוא לא נזכר, דקה משלם קנס, הוא הרי צריך לשלם,
אז להפחות הנזכר הוא. אז היינו יכולים לומר שהאבא לא יכול לעכב שהוא לא התחתן איתה, לכן צריך ללמוד את זה מקל וחומר. למה הבא שלמד את זה שלא יהיה אחות הנזכר, לא למד מהקל וחומר, לא אמר כרבה? כי לפי דעתו אפשר לפרוח את הקל וחומר. מה אתה אומר? מה מפתה שעבר רק על דעת אביה ולא על דעתה בכל זאת? בין היא, בין אביה יכולים לעכב שהוא לא התחתן איתה. אז המאנס שעבר גם על דעת עצמה, לא כל שכן שגם היא וגם אביה יכולים לעכב, יש לי דחייה לקל וחומר הזה. מפתה, דאי הוא מצי מעכב. המפתה לא חייב להתחתן איתה. אם הוא לא רוצה, הוא לא חייב. לכן, אביה נמי מצי מעכב. כיוון שהוא יכול לעכב, המפתה עצמו, אז יש פה מישהו שיכול לעכב, אז גם האבא יכול לעכב. אבל לגבי יונס דאי הוא לא מצי מעכב, כי הרי הוא חייב להתחתן איתה אם היא מעוניינת ואבא שלה מעוניין. אז אם כן, מכיוון שכאן אנחנו רואים שפחות נותנים לאנשים לעכב, אז אביה נמי לא מצי מעכב, גם אביה לא יכול לעכב. אז אם כן, מצד הקל וחומר אפשר לדחות. יכול להיות שדווקא במאנס, גם האבא וגם היא יכולים לעכב, אבל במפתה לא. לכן צריך ללמוד את זה מסברה שלא יהיה חוטא נזכר. תניא אידך, אף על פי שאמרו, אונס נותן קנס מיד גם אם הוא מתחתן איתה, כשיוציא הוא, אם הוא מגרש אותה, תכף הגמרא תשאל איך יכול לגרש אותה, אבל אז הוא לא צריך לתת לה כתובה, כי הוא כבר שילם לה קנס, אין לה עליו כלום. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת כשיוציא? תורה אוסרת עליו להוציא, לא יוכל שלך. ממצי מפיק לה, וכי יכול להוציא אותה מרצונו? תרץ את הגמרא, אמא, מדובר פה כשתצא היא, כשהיא כבר יהיה נמאס לה ממנו ותדרוש גט, והוא יגרש אותה, אין לה עליו כלום, היא לא יכולה לדרוש ממנו כתובה. ואם אחר כך היא התעלמנה ממנו, הוא מת, אז יצא כסף כנסה בכתובתה, זה שקיבלה את ה-200 זוז, של 50 שקלים, זה בעצם יוצא 200 זוז, זה שקיבלה את ה-200 זוז כנס, זה במקום הכתובה. זה דעת התנא הראשון בברייתא. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, חוץ ממה שהיא קיבלה כנס, יש לה, אם התגרשה או התעלמנה ממנו, כתובה מנה. כמו כל אחת שהיא לא הייתה בתולה, כשהיא התחתנה, מקבלת כתובה מנה. במה היא כמפלגה? במה ויכוח בין התנא הראשון לבין רבי יוסי ברבי יהודה? רבנן סברי, שהם סוברים שאין לה כתובה, תמה מה התקינו רבנן כתובה? למה גרושה, חכמים תקנו שכשהיא מתגרשת, היא תקבל כתובה? כדי שלא תהק עליו בעיניו להוציאה, כדי שיחשוב פעמיים לפני שהוא מגרש אותה, לא על כל מריבה קטנה, יגרש אותה כי יודע שזה לא יקר. והזאת שהיא אנוסה, לא מצי מפיק לה, הוא לא יכול לגרש אותה גם אם הוא רוצה. אז לכן, לא תקנו לה כתובה. ורבי יוסי ברבי יהודה סבר, אם הוא רוצה שהיא תצא, והוא רוצה לגרש אותה, גם אם הפי תורה אסור לו לגרש אותה, אלא אם כן היא רוצה, הוא יכול לגרום לה שהיא תרצה. שיגרש אותה. אנמי מצער לה, יכול לצער אותה, עד האמרה היא לא בעין הלך, עד שהיא תגיד שהיא לא רוצה אותו, הוא יגרום לה שתרצה להתגרש. ולכן תקנו לה כתובה, כדי שלא יגרום לה שהיא תרצה להתגרש. למדנו במשנה, עוד הבדל בין המאנס למפתה, שהאונס שותה בעציצו, באותו כלי שהוא בחר לו, דיין הוא חייב להתחתן איתה. אמר לי רבא מפרזיקיה לרבשי, למה לא נלמד גם למפתה? מכדי, הרי מגמר גמרי מהדדי. יש גזירה שווה שלומדים מאנס למפתה ומפתה למאנס. או שלומדים את זה אשר לא הורס הגזירה שווה, שלומדים את זה בגזירה שווה אחר, אבל יש גזירה שווה, בין החכמים ויכוח בדיוק איך לומדים את הגזירה שווה, אבל לכל פנים ודאי שיש גזירה שווה, אז למה שלא נלמד גם את הדין הזה מהגזירה שווה? להמילתנמי לגמרו מהדעדי, גם לעניין זה שהמאנס חייב להתחתן איתה, נלמד שגם המפתה חייב להתחתן איתה. מתרץ את הגמרא, אמר קרא לעניין מפתה, מהור ימהרנה לא לאישה, לא מדעתו, רק אם הוא רוצה להתחתן איתה, הוא מתחתן איתה. עוד למדנו במשנה, שיש מקרים שבהם המאנס לא חייב להתחתן עם האנוסה. כיצד שוטה והציצו וכו', דווקא אם היא מותרת עליו, אבל אם היא אסורה עליו, אז אסור לו להתחתן איתה. כי כתוב, ולא תהיה לאישה, אישה שראויה לו. אמר רב כהנא, אמרית לשמעת, כמי דרב זביד מן הארדה. אמרתי את השמועה לפני רב זביד מן הארדה, והקשיתי לו לבקושייה, למה באמת, אם למשל, היא ממזרת, שנולדה מהורים שאסורים זה לזה בחיוב קראת, למה
שלא יוכל להתחתן איתה. הרי הפסוק אומר, ולא תהיה לאישה זה מצוות עשה. ואם כן, ניתה יעשה, שיבוא מצוות עשה של ולא תהיה לאישה, ונדחית מצוות לא תעשה של ממזרת. אז רב זויד אמר לי, הרי בדרך כלל אומרים שעשה דוחה לא תעשה, אז למה כאן לא דוחה? אז הוא ענה לי, היכה אמרינן, מתי אנחנו אומרים ניתי עשה ונדחה לא תעשה, שהמצוות עשה דוחה לא תעשה? מתי שאי אפשר לקיים את שניהם. וכשאתה מקיים את המצוות עשה, בזה עצמו אתה דוחה את הלא תעשה. למשל, כגון מילה בצרת, אם יש נגע צרת במקום המילה, יש איסור לא תעשה לקצוץ את הנגע הצרת, תשמר בנגע הצרת. וכשעושים את הברית מילה, בזה עצמו עוברים על הלא תעשה. זה לא אפשר לקיום אלי לעשה בלי לעבור על הלא תעשה. אבל אך אפשר לקיים את שניהם. איך? אם נשכנע אותה שהיא לא תרצה להתחתן איתו, אז גם אם הוא מאנס, אם היא לא מעוניינת להתחתן איתו, אז הוא לא צריך להתחתן איתה. אז אנחנו נדבר על ליבה שלא תרצה להתחתן איתו, ואז גם יקיימו את המצוות עשה, לא יבטלו אותה, שלא תהיה לאישה, כי אם היא לא מעוניינת, אז הוא לא יכול להתחתן איתה. וגם יקיימו את הלא תעשה, שעשו להתחתן עם המזרת. כי הרי היא אמרה דלא בעינה, אם היא אומרת שהיא לא רוצה להתחתן איתו, מי יתה לעשה כלל, וכי יש בכלל את המצוות עשה שלא תהיה לאישה, ודאי שאין את העשה הזה, כי אם היא לא מעוניינת, אסור לו להתחתן איתה. רואים פה דבר פלא, בגמרא, מה שכתוב, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גדולים יכולים לעמוד. יש מצווה שאי אפשר לקיים אותה לצדיקים גמורים, שזאת מצוות התשובה. יש מצווה לחזור בתשובה. אדם שמעולם לא חטא לא יכול לקיים את המצווה הזאת. גם כאן אנחנו רואים דבר פלא. ודאי שחמור נורא והיום מה שכתוב כאן, אדם שהוא חלילה מאנס. אבל אדם כזה, גם בתוך שאול התחתית שבה הוא היה, יש לו מצוות עשה מיוחדת ולא תהיה לאישה, לא, שיש לו מצווה של ולא תהיה לאישה. שזה מצווה שרק בתוך השאול תחתית שייכת. עד כאן דף למתת.